טוב, צהריים טובים לכולם. אני רואה שעדיין מצטרפים עוד חבר'ה חדשים, אבל אנחנו נתחיל. אה, אז קודם כל אנחנו מאוד שמחים לארח אתכם פה בוובינר שלנו בנוגע לחוק ההסדרים. אה, חוק שבעצם מבחינתנו מהווה איזשהו שינוי מהותי אה, אה, בכל מה שקשור לא יודעת, תבוא. מי, למה פה אנשים, חבר'ה, מי ששומעים אותו, רק שישים את עצמו במיוט בבקשה. אה, אז אנחנו נדבר היום על מס יסף, חקיקה שמתייחסת לחברות ארנק ולרווחים הכלואים. אני כבר יקדים ויאמר שלמעשה חלק מהדברים עדיין נמצאים בתהליך של חקיקה, ולכן יכול להיות שהם השתנו, למרות שבגדול רוח הדברים תהיה כפי שתוצג פה, אבל כמובן אנחנו צריכים להתעדכן היום, מחר, ואני מניח שעד סוף השנה, כדי לראות את ה-fine tuning של הנוסח הסופי שיעבור, אבל היה חשוב לנו לעשות את הוובינר כבר עכשיו, כדי שנוכל, מי שצריך להיערך בצורה כזאת או אחרת, ועדיין לעשות פעולות מסוימות עד סוף השנה, שיוכל לעשות את זה. אז על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו נדבר היום בעצם על 3 נושאים עיקריים. הנושא הראשון זה המס יסף הנוסף, שיוטל החל מהראשון לראשון 25 על הכנסות הוניות, מעבר לתקרה של 720,000 שקל. אנחנו נדבר בעצם על הסעיף, כנראה הסעיף המרכזי, שהיו עליו הרבה מחלוקות ותרעומות, שמתייחס למיסוי של רווחים בלתי מחולקים, הסעיף החדש או הסעיפים החדשים 81א עד 81ו, גם נתייחס לתיקון שמתייחס לסעיף 77, ונקנח בכל מה שקשור לחברות ארנק, אותן חברות של יחידים שעברו מסטטוס של שכירים כשכיר או נושא משרה כזה ואחר, להענקת שירותים על ידי חברה, ונראה את התוספות והשינויים שעשו במסגרת אותו סעיף. כמו שאמרתי, הדברים עדיין נמצאים בתהליך של חקיקה, ואנחנו נהיה עם היד על הדופק בימים הקרובים כדי לראות מה יהיה הנוסח הסופי, ואנחנו נעדכן אתכם בהתאם. אנחנו לא נאפשר במסגרת הוובינר שאלות, אבל כן תוכלו לשלוח לנו מייל, ואנחנו בעזרת השם נשתדל לחזור לשאלות שלכם שיופיעו במסגרת המייל. אז בואו נתחיל. אני חייב להגיד שהחקיקה הזו, שהיא מתייחסת לרווחים הבלתי מחולקים ולחברות הארנק, היא חקיקה, נקרא לה שהייתה בתהליך, אני חושב, בלשון המעטה שהוא לא תקין, מהיר, לנו כציבור הנישומים והמייצגים, לא היה לנו באמת say משמעותי בתהליך, ואנחנו מקווים שזו לא תהיה בכייה לדורות, אבל זה המצב, ועם זה אנחנו צריכים להתמודד. אז בואו נתחיל עם הפרק הראשון, שזה בעצם מס יסף בגין הכנסות הוניות. אז נכון שהסעיף נקרא מס יסף בגין הכנסות הוניות, אבל הוא מוטל לא רק על הכנסות הוניות, הוא מוטל בעצם על כל ההכנסות הפסיביות שלנו, שזה דיבידנד, ריבית, רווחי הון ודמי שכירות. כמו שאנחנו יודעים, היום מוטל מס יסף על כלל ההכנסה של היחיד הנישום, מעבר לתקרה של 721,000 שקלים, אז המס יסף הזה הרגיל של 3% ממשיך להתקיים, ובצידו יוטל מס יסף נוסף של עוד 2% על הכנסות הוניות שעוברות את התקרה של ה-721, כלומר, אנחנו עושים את החישוב הראשון של מס היסף הרגיל, כל הכנסה, גם הונית, גם פירותית, מעבר ל-721 תחויב במס יסף של 3%,
אחרי זה אנחנו עושים סל נפרד של הכנסות הוניות, שזה דיבידנדים, ריביות, רווחי הון. במידה והסל הזה עולה על 721 אלפי שקלים, אז מעבר לתקרה הזאת אנחנו מטילים עוד מס יסף נוסף, מה שאומר דה פקטו שעל הכנסות הוניות בסכומים מהותיים, מעבר לתקרות, אנחנו בעצם משלמים 5% מס יסף, שזה אומר שעל דיבידנד של בעל מניות מהותי, אנחנו בעצם משלמים מס של 30% ועוד 5%, כלומר הגענו ל-35%. הייתה במסגרת החקיקה הזאת, היה רצון להטיל גם מס יסף על שבח שנובע ממחירה של דירות מגורים שהן חייבות במס. כנראה שהתיקון הזה לא יעבור, כלומר מס היסף החדש או ה2% הנוספים יחולו גם על הכנסות משבח, אבל כנראה למעט ממחירה של דירת מגורים שהיא דירת מגורים חייבת. אז זה בעצם התיקון הראשון. אנחנו נראה שלתיקון הזה יהיו גם השלכות על החלטות שלנו ביחס לתיקונים הנוספים. אוקיי, אז הנושא השני שאנחנו נדבר עליו זה מיסוי של רווחים לא מחולקים. אנחנו נדבר פה על שני סעיפים, סעיף 77 שזה הסעיף שקיים היום עד וכולל 2024, ונדבר בחלק השני על התיקון המשמעותי שנעשה במסגרת סעיף 81. אז קודם כל סעיף 77, מה הוא אמר או מה הוא אומר? הוא חוקק במסגרת חוק ההסדרים של 2017, והוא בעצם יכול לאשר למנהל רשות המיסים, לפקיד השומה, להורות על חלוקה של דיבידנד כפוי בתנאים מסוימים, עוד מעט נראה מהם התנאים. הסעיף הזה בגדול מאפשר למנהל רשות המיסים, בתנאים שאנחנו נראה, לכפות עלינו חלוקה של דיבידנד כפוי, שהוא הפער שבין 50% מהרווחים של שנה ספציפית לבין הדיבידנד שחולק בפועל. מה התנאים שקיימים היום בהתאם לנוסח היום כדי להפעיל את הסעיף? ואני אגיד כבר עכשיו שהסעיף הזה שימש בעיקר כשוט של פקידי השומה, לא באמת נעשה בו שימוש מבחינת היישום שלו, כי אנחנו נראה שהיינו צריכים פה לעבור תהליך של ועדה, אבל כן פקידי השומה השתמשו בו כשוט כדי להגיע להסדרי שומה טובים יותר, וכן להגיע לסיטואציות שבהם אנחנו מחלקים דיבידנד. אז מה אומר הסעיף? הסעיף קודם כל חל רק על חברת מעטים, בגדול חברות שנשלטות על ידי 5 או פחות מבעלי המניות. כדי להיכנס לתחולת הסעיף היינו צריכים להגיע לסיטואציה שבה הרווחים הנצברים של החברה הם מעל 5 מיליון שקלים, והחברה לא חילקה לפחות 50% מהרווחים שלה של שנה פלונית, תוך תקופה של 5 שנים לאחר אותה תום שנת מס פלונית. כלומר, אם אנחנו לצורך העניין מדברים על שנת 2000, היינו צריכים לחכות מעבר ל5 שנים, ובמידה ולא חילקנו יותר מ50% של הרווחים שנצברו בשנת 2000, פקיד השומה יכל לדפוק לנו בדלת ולבקש מאיתנו לחלק את הפער בין מה שחילקנו לבין 50% מההכנסה של אותה שנה. חלק מהתנאים זה שחלוקת הרווחים לא תזיק לקיומם ופיתוחם של עסקי החברה. כלומר, כדי להיכנס לתנאי היינו צריכים להראות, או פקיד השומה היה צריך להראות שחלוקת הרווחים לא תזיק לקיומה ופיתוחה של עסקי החברה. פה יש מעבר בין נטל ההוכחה שלנו לעומת נטל ההוכחה של פקיד השומה. אז כיום זה מנוסח ככה שפקיד השומה צריך להראות שהכפייה שלו לחלק רווחים לא תזיק לקיומה ופיתוחם של עסקי החברה. היינו צריכים לעבור איזושהי ועדה מקצועית, ואסור לנו לרדת מ3 מיליון עודפים אחרי החלוקה הכפויה.
ההגדרות, אלו ההגדרות שילוו אותנו גם לסעיפים הבאים. אז קודם כל אנחנו, כדי להיכנס לתחולת הסעיף, היינו צריכים להיות חברת מעטים, חברה שבשליטתם של 5 בני אדם לכל היותר, ואינה בת חברה או חברה שיש לציבור עניין ממשי בה. מה הסכום שאותו אנחנו בודקים, מה זה הרווחים הנצברים שאותו אנחנו צריכים לבדוק, זה בעצם בגדול כלל ההכנסות החייבות של החברה לצורכי מס, בתוספת הכנסות שהן הכנסות פטורות, מס שבח מיום ההתאגדות. שימו לב, זה סעיף שהחקיקה שלו היא רטרואקטיבית וחלה גם על רווחים נצברים, גם משנת 1990 ואפילו אחורה, בניכוי המיסים ובניכוי דיבידנד שחילקנו. כלומר, אנחנו צריכים לאסוף את סל ההכנסות החייבות לצורכי מס בתוספת הרווחים הפטורים ובניכוי דיבידנדים, והמגבלה היא מגבלה מכוח חוק החברות, כלומר אסור לנו שהכפייה של חלוקת הדיבידנד תהיה מעבר לרווחים שאנחנו יכולים לחלק בהתאם לחוק החברות. כלומר, סעיף 77 אומר, במידה ויש לי יותר מ5 מיליון עודפים, אני לא משתמש בעודפים האלה לפעילותה של החברה, אני חברת מעטים, לא חילקתי יותר מ50% מההכנסה של אותה שנה, מותר לפקיד השומה לטעון שיכול לכפות עלינו חלוקה של דיבידנד על הפער שבין 50% לבין מה שחילקנו בפועל, אבל בכפוף להוראות של חוק החברות של יתרת העודפים או הרווחים שנצברו בשנתיים האחרונות. אז הסעיף הזה להפתעתנו תוקן לטובה, לאו דווקא להפתעתנו, כנראה שהוא תוקן לטובה, לטובת הנישומים, בגלל ההוראות החדשות של סעיף 81, ונעשו בסעיף הזה כמה תיקונים שהם בעצם מצמצמים את התחולה של החברות שפקיד השומה יכול לכפות עליהם את חלוקת הדיבידנד. אז קודם כל אנחנו נכנסים לסעיף רק עם הרווחים הנצברים של החברה הם 10 מיליון ומעלה ולא 5 מיליון, ובמידה וכפו עלינו לחלק את הדיבידנד, אסור שיתרת העודפים תרד מתחת ל6 מיליון, מה שהיה פעם 3 מיליון. עוד תיקון שעשו במסגרת הסעיף זה הרווחים הנצברים, כפי שאמרנו זה אותם רווחים לצורכי מס, אנחנו מצמצמים אותם בניכוי הפסדים שנוצרו בחברה ושלא קיזזו, כלומר ההכנסות בקיזוז ההפסדים, ובמידה ולחברה הזאת יש החזקה בתאגידים שקופים, אז מאחר וההכנסה הזאת מהתאגיד השקוף לא באה לידי ביטוי תמיד במסגרת סעיף 302 של חוק החברות, אז הוסיפו את אותם רווחים של התאגידים השקופים למגבלה של חוק החברות. אז בגדול הסעיף הזה לכאורה תוקן לטובת הנישומים, הגדלנו את רף הכניסה לסעיף, וזה כאמור כנראה לאור העובדה שהוסיפו לנו סעיף מקביל, שזה סעיף 81. הסעיפים האלה, 77 וסעיף 81 שעוד מעט נדבר עליו, הם סעיפים שחלים במקביל. נראה במהלך היישום של הסעיף מתי אנחנו ניכנס לסעיף הזה, מתי ניכנס לסעיף הזה, או ששני הסעיפים אפשר להכיל אותם גם את זה וגם את זה. אז זה סעיף 77 המתוקן, לכאורה תיקון מטיב. הסעיף החדש, שזה כנראה הסעיף המשמעותי ביותר, זה סעיף 81א עד סעיף 81ו. הסעיף הזה מורכב, היישום שלו מורכב, ההגדרות שם הן הגדרות לא פשוטות, הן מערבבות הגדרות חשבונאיות עם הגדרות מסויות, ואנחנו כנראה ניכנס לאיזשהו תהליך של הבנה, גם של הבנת הסעיף, גם של הבנה של ההגדרות שמופיעות בו, אבל וכנראה מטבע הדברים היישום של הסעיף הזה כנראה גם יגיע לבתי משפט.
אז קודם כל הסעיף הזה כאמור יחול רק על חברות מעטים, אותן חברות שנמצאות בשליטה של עד 5 בני אדם, בני אדם זה גם אדם וקרובו לצורך העניין. המיסוי מתבצע על יתרת הפתיחה או יתרת הסגירה של השנה הקודמת, כלומר אם אנחנו מדברים על יישומו בשנת 2025, אז הוא יתייחס ליתרת הרווחים העודפים נכון ל-31 בדצמבר 2024. כלל הרווחים שנצברו, שימו לב, יש פה לכאורה חקיקה רטרואקטיבית או מיסוי רטרואקטיבי על יתרת העודפים. מה אומר הסעיף? הסעיף מטיל עלינו קנס, אני קורא לזה קנס, של 2% על יתרת הרווחים העודפים, עוד מעט נראה מה ההגדרה של יתרת הרווחים העודפים, שנצברו על ידי החברה נכון לסוף שנת המס הקודמת ושלא חולקו כדיבידנד לבעלי המניות. שימו לב שהקנס הזה אינו מותר בניכוי והוא גם לא יזוכה כנגד דיבידנד עתידי במידה ואנחנו נחלק דיבידנדים שנמצאים בתוך אותה יתרת פתיחה. יש מי שיקרא לקנס הזה בעצם הטלת מס רכוש, כמו שהיה פעם מס רכוש על מקרקעין, יש פה הטלת מס רכוש על עודפים של חברות. מתי הסעיף הזה לא יחול? אז שימו לב, אנחנו מדברים על 2% על יתרת הרווחים העודפים לתחילת השנה הפלונית או סוף השנה הקודמת. הסעיף הזה לא יחול בשלושה מקרים שניסינו לתמצת אותם כאן. קודם כל, סכום ההפסדים של חברת המעטים עולה על 10% מסכום הרווחים הנצברים. שימו לב, פה זה 10% מסכום הרווחים הנצברים, זה לא 10% מהרווחים העודפים. עוד מעט נראה מה זה ההגדרה של הרווחים הנצברים. או שבמידה והחברה חילקה דיבידנדים ששולם עליהם מס בשל חלוקתם בשיעור של 50% מסכום הרווחים העודפים, אז גם נוכל לברוח מהתחולה של הסעיף. ואולי הדלת היציאה הפשוטה ביותר זה בעצם חלוקה של 6% מסכום הרווחים הנצברים, לא מסכום הרווחים העודפים, באופן שוטף באותה שנה פלונית שאותה אנחנו בוחנים, האם אנחנו מטילים עליה את הקנס של 2% או לא. שימו לב שבשנת 2025 ישנה פה איזושהי הטבה, 6% לפחות בהתאם לנוסח החוק נכון לאתמול, הוא 5%. כלומר, אם אנחנו נחלק בשנת 2025 5% מסכום הרווחים הנצברים, נוכל לצאת מהתחולה של הקנס של 2%. מתי אנחנו צריכים לשלם את הקנס? במועד הגשת הדוח השנתי או בתום שנת המס העוקבת כמוקדם. כלומר, אם אנחנו מדברים על 2025, במועד שאנחנו נגיש את הדוח של 2025, אז אנחנו נצטרך לשלם את הקנס, אך במקסימום בסוף 2026, גם אם אני אגיש את הדוח הזה ב-2027. מאחר והסעיף הזה מבוסס על הרבה מאוד הגדרות, ניסינו לפשט רגע את ההגדרות כדי לראות בעצם על מה יוטל אותו קנס של 2%. אוקיי, אז אנחנו בסוף רוצים להגיע לסכום הרווחים העודפים. סכום הרווחים העודפים, אנחנו מתחילים מסכום הרווחים הנצברים. אתם זוכרים, דיברנו במסגרת סעיף 77 על הרווחים הנצברים, אמרנו הרווחים הנצברים זה בעצם כל אותם רווחים לצורכי מס שנצברו בחברה ולא חולקו נכון לתום אותה שנה שאנחנו בודקים. לצורך הדיון אנחנו נדבר עכשיו על שנת 2025, אז אנחנו צריכים ללכת ולבדוק לתום 2024 מה סכום הרווחים הנצברים לצורכי מס במגבלת חוק החברות שלא חולקו נכון לשנת 2025. משם אנחנו מתחילים, זו אותה הגדרה שמופיעה במסגרת סעיף 77. מתוך אותם רווחים נצברים, המחוקק בא ואומר, אני נתתי לך הטבה במסגרת חוקי עידוד מסוימים,
שעליהם אני מבקש לא להכיל עליך את אותו קנס. ולכן מאותם רווחים נצברים, אני מפחית את אותם רווחים פטורים, שעליהם הקנס הזה לא יחול, שזה בגדול רווחים שנצברו מכוח חוק עידוד השקעות הון, מפעל תעשייתי, מפעל מועדף, קבלנים במקרים כאלה ואחרים, וגם רווחים של פעילות של מוסד כספי. לא ניכנס האם זה נכון או לא נכון, זו ההגדרה כרגע. יש פה גם במסגרת הרווחים הנצברים הפטורים יש שתי חלופות שבעצם צוברת את כלל ההכנסות בניכוי עלות של נכסים מיוחדים, וחלופה נוספת שמסתכלת על אותם רווחים, נקרא להם פטורים, שנצברו במשך 7 שנות המס שקדמו לשנת המס הרלוונטית. אז התחלנו מכלל ההכנסות החייבות של החברה, שזה הרווחים הנצברים, הורדנו את אותם רווחים פטורים שהמחוקק פטר אותנו בגינם וגם פטר אותנו מהקנס, ואנחנו מגיעים להגדרה של רווחים נצברים חייבים. הרווחים הנצברים החייבים האלה זה בעצם אותו מספר שעוד מעט אנחנו ניתן בגינו איזושהי הגנה, שעליו אנחנו נטיל את אותם 2%. אז אחרי שהגענו לרווחים הנצברים החייבים, בא המחוקק ואומר, נכון, אני יודע שיש לך רווחים נצברים חייבים, אבל אני נותן לך עוד 3 הגנות בהתאם לגבוה מבין השלוש. ואתה תיקח את הרווחים הנצברים החייבים, תוריד את ההגנה הגבוהה ביותר, תגיע לרווחים העודפים, וזה יהיה אותו מספר שעליו תטיל את המס של 2%. המגן הראשון הוא מגן פשוט, מספר 750,000 ש"ח, המספר הזה היה 500,000 ש"ח, המספר הזה קפץ ל-750, הגענו לרווחים נצברים חייבים לצורך הדיון של 10 מיליון, תוריד 750, על היתרה תן לי 2%. המגן הנוסף זה מגן ההוצאות, כלומר המחוקק בא ואומר, נכון, אני יודע שלתום שנת 2024 יש לך רווחים נצברים חייבים, אבל אני יודע שאתה יכול להשתמש ברווחים האלה, או צריך להשתמש ברווחים האלה כדי לשלם הוצאות במהלך 2025, אז אני נותן לך הגנה של סכום ההוצאות השוטפות בשנת 2025, או אם תבחר, אתה יכול לעשות ממוצע של 25, 24, 23, קח את ההוצאות השוטפות הממוצעות, וזה יהיה מגן ההוצאות. המגן השלישי זה מגן הנכסים. שימו לב שזה חלופות, כן? חלופות, אבל לפי הגבוה מבין שלושתם. אני יודע, אומר המחוקק, שבעצם אותם עודפים שעליהם אני רוצה להטיל עליך את המס, או את הקנס של 2%, חלקם מימנו רכישה של נכסים שנקרא להם נכסים יצרניים. ולכן את אותו חלק שמימן נכסים יצרניים, אני לא רוצה להטיל עליך את הקנס. אני כן רוצה להטיל עליך את הקנס על אותם נכסים או עודפים שמימנו נכסים שהם נכסים לא טובים. לדוגמה, לקחת את אותם עודפים והשקעת בשוק ההון. אז מבחינת המחוקק, הנכסים האלה הם לא נכסים יצרניים, ועליהם אני כן רוצה להטיל את המס, ולכן יש פה מה שנקרא מגן הנכסים. מגן הנכסים הטובים, הנוסחה היא באה ואומרת, תיקח את כל הצד של האקטיב של הנכסים, שמופיע במאזן לצורכי מס, לתום שנת המס, תתחיל להוריד מאותם נכסים מיוחדים שלכאורה המחוקק רואה אותם כנכסים לא טובים. מה זה נכסים לא טובים? כפי שסימנו לכם פה, נכסים מיוחדים, ניירות ערך, נכסים בלתי מוחשיים שההכנסה מהם היא לא הכנסה עסקית אלא הכנסה פסיבית, זכויות במקרקעין שלא משמשים את הפעילות העסקית של החברה, כלומר אם יש לי מקרקעין שעליו יושב המפעל זה נכס טוב, אם יש לי מקרקעין שהוא לצורך השקעתי מבחינת מס הכנסה זה נכס שהוא לא נכס טוב ועליו הוא לא נותן הגנה.
ולכן יש פה נוסחה מורכבת, עוד אנחנו נראה הרבה מאוד פרשנויות ביחס לנכסים המיוחדים ולתרשים הזרימה הזה, אבל בגדול המחוקק רוצה למסות את אותם עודפים שמימנו נכסים שמבחינתו הם לא נכסים יצרניים. ויש פה גם הפניה לתקנות שיכול ויותקנו, שבהם יכול שר האוצר להוסיף רשימה של נכסים שמבחינתם הם נכסים לא יצרניים, שעליהם כן יוטל הקנס. לאחר שבחרנו את המגן הגבוה ביותר מבחינתנו, עשינו את החישוב של הרווחים הנצברים החייבים, הורדנו את המגן, נתכבד ונשלם 2% בכל שנה על יתרת הרווחים העודפים, ועל זה אנחנו נשלם את המס קנס השנתי. אני מחזיר אותנו רגע לשקף הקודם. אחרי שהבנו עכשיו את ההגדרות, אז אמרנו 2% על יתרת הרווחים העודפים, אנחנו יכולים לצאת מתחולת הסעיף במידה וחילקנו 6% או 5% מסכום הרווחים הנצברים, שימו לב, מהסכום הגבוה, או במידה וחילקנו כבר 50% מסכום הרווחים העודפים, או שיש לנו הפסדים של מעל 10% מהרווחים הנצברים. בנוסף להוראות היציאה שעכשיו ראינו, המחוקק בא ונתן במהלך השנים 2025 ו-2030 עוד מספר נקודות יציאה, שבהן במידה ואנחנו נחלק דיבידנדים בשנים האלה, אנחנו נוכל לצאת בצורה כזאת חלקית או מלאה מתחולת הסעיף, או מתחולת המס קנס. ככל שאנחנו נחלק יותר דיבידנדים בתקופה הזאת, אני לא אכנס עכשיו בדיוק לכמה אני צריך לחלק, כי ההוראות שם הן הוראות די מורכבות, ואני לא חושב שהן עדיין הגיעו לידי חקיקה סופית. אני אוכל לברוח מהתחולה של הקנס. ככל שאנחנו נחלק יותר דיבידנדים, יהיו יותר שנים שבהם הקנס הזה לא יחול עליי. בגדול, אנחנו מבינים שהרבה מאוד חברות, כדי לברוח מהתחולה של הקנס, ובעיקר לאור העובדה שהקנס הזה, אני לא אוכל להשתמש בו בעתיד כזיכוי כנגד החלוקה בפועל של הדיבידנד, כנראה ילכו לסעיף 3 ויחלקו באופן שוטף 6 או 5% מסכום הרווחים הנצברים. ראינו כבר שהתחילו המחלוקות בנוגע לפרשנויות השונות של מה זה נכסים מיוחדים, שטרי הון בפנים, לא בפנים, איזה שטרי הון. כבר התחילו דין ודברים בנוגע לפרשנויות השונות. רשות המיסים גם הוציאה איזושהי הבהרה שמבחינתה הנפקה של שטרי הון שהם לא יראו אותם כשטרי הון, נקרא להם טובים. לא ניכנס לזה כרגע, אבל כנראה שכבר המחלוקות הם בקנה, בצנרת. אוקיי, אז דיברנו על מס היסף, דיברנו על סעיף 77, ודיברנו על סעיף 81. אני לא יודע להגיד עדיין מה היו יחסי הגומלין בין סעיף 77 לסעיף 81, האם מי שנכנס לסעיף הזה או הקנס הזה חל עליו במסגרת סעיף 81 יכול להשתמש בזה כדי לצאת מהתחולה של סעיף 77. כרגע ההוראות האלה הן הוראות שחיות אחת לצד השנייה. אני מניח שברמה, נקרא לזה הפסיכולוגית או ברמת הטיעונים, תמיד נוכל לטעון שנכון, חל עלינו סעיף 81, ולכן אנחנו מבקשים שסעיף 77 לא
יחול עלינו, אבל עדיין צריך להיערך גם לתחולה של 77 וגם לתחולה של סעיף 81. מה עוד קרה או חוקק או נמצא בצנרת, זה הטיפול בכל אותן חברות ארנק, וגם פה החקיקה היא לא ברורה, אבל לפחות יש לנו את רוח הדברים. אז מה עשו בעצם עם אותן חברות ארנק? חברות ארנק בבסיס, סעיף 62א שחוקק במסגרת חוק ההסדרים של 18-17, בא למנוע את אותם מצבים שאנחנו מקימים חברה, או ניקח את הסיטואציות הפשוטות, הייתי עובד בחברה פלונית, אחרי זה עזבתי את אותה חברה, הקמתי לעצמי חברת שירותים, והתחלתי להוציא חשבונית למעסיק הקודם שלי, אז אמרו לי, עד כאן אנחנו מבחינתנו, במידה ואתה נכנס לאחד מהסעיפים שעוד מה אנחנו נדבר עליהם, רואים בעצם את הכנסתה של החברה כהכנסתו של אותו יחיד בעל שליטה. אז הסעיף ברישה שלו, באותו סעיף 62א, התייחס לשני מצבים עיקריים. אחד, מי שהיה בעבר נושא משרה באותו גוף מקבל השירותים, והחל להעניק את השירותים באמצעות חברה בשליטתו, או מי שבאופן רגיל, גם בלי קשר להיסטוריה, או עם קשר להיסטוריה, העניק שירותים שברמת, או מבחינת אופיים, רואים אותם כפעולות שבין עובד למעסיק. והסעיף הזה בעצם התלוו לו מספר תנאים. אחד, החברה היא חברת מעטים, ראינו מה זה חברת מעטים, אותה חברה שנמצאת בשליטתם שלו יותר מ5 בני אדם. ההכנסה של אותה חברת מעטים נובעת מפעילות היחיד בה, שהוא בעל מניות מהותי כהגדרתו בסעיף 88, בגדול מי שמחזיק יותר מ10% באחד או סוג כלשהו של אמצעי השליטה באותו חבר בני האדם. הסעיף לפחות עד סוף 2024 לא חל במצבים שבהם הקמתי חברת שירותים, ואותה חברת שירותים העניקה שירותים לחברה אחרת שאני בעל שליטה בה. במידה ואני החזקתי יותר מ10% באותה חברה שלה הענקתי את השירותים, ובהתייחס לסעיף השני של אותם יחסי עובד מעביד, חזקה היא שבמידה והכנסותיה של חברת המעטים, המקור שלהם יותר מ70% ממקור אחד, מתקיימים יחסי עובד מעביד, החזקה היא שמתקיימים יחסי עובד מעביד, וזאת במשך תקופה של 30 חודשים מתוך 48 חודשים. הסעיף שהתייחס לאותם, או הסעיף השני שהתייחס ליחסי עובד מעביד, יכלנו לצאת מתחולתו במידה והחברה שהעניקה את השירותים העסיקה יותר מ4 עובדים. אז זה הסעיף כנוסחו נכון להיום. איך הוא תוקן? אז קודם כל, הסעיף הזה תוקן בצורה כזו שהסעיף הרישה 62א לא חל על הכנסה שיוחסה לחברת המעטים מהכנסת שותפות. עוד מעט נראה שלסעיף של הכנסה שמיוחסת לחברת המעטים מהכנסת שותפות יועד סעיף ספציפי. הרישה של הסעיף, במידה וההכנסה שיוחסה לחברת המעטים, המקור שלה משותפות, אנחנו לא נכנסים לרישה, אנחנו ניכנס לתת סעיף אחר שעוד מעט אנחנו נדבר עליו. החלפנו את ההגדרה של בעל מניות מהותי בבעל שליטה, בגדול זה עדיין החזקה של 10%, אבל יש לזה משמעויות נוספות שאני לא ארחיב עליהן כרגע. תיקון ראשון זה שכדי לצאת מהתחולה של הסעיף שהתייחס
להחזקה בחברה שבה הענקנו לה את השירותים. יצאתי מתחולת הסעיף בעבר עד 2024 במידה והחזקתי בה יותר מ10%, אז היום אני צריך להחזיק בה יותר מ20%, והיא חלה רק בהתייחס לחלופת נושא המשרה. כלומר, אותו יכולת שלי נכון להיום לצאת מהתחולה של הסעיף, גם בחלופה שהתייחסה ליחסי עובד מעביד, בוטלה. כלומר, היום התחולה או היכולת שלי לצאת מהתחולה של הסעיף הזה, במידה ואני מחזיק במקבל השירותים יותר מ-25%, תחול היום רק על האופציה הראשונה, שמתייחסת לנושא משרה, היא לא חלה על האופציה השנייה של עובד מעביד. ובנוסף תקנו את החזקה, החמירו בעצם את התנאים של החזקה, שיראו את התנאים שמתקיימים שיראו את התנאים כאילו מתקיימים יחסי עובד מעביד של אותם 70%, במידה ואנחנו בתקופה של 22 חודשים מתוך 30, לא 30 מתוך 48, הפקנו את ההכנסה, עלתה על 70% מאותם הכנסות של אותה חברת מעטים. אז בגדול, הרישה של הסעיף הזה, של 62א המקורי, בעצם הורחבה התחולה, מיעטנו את אותם הכנסות שאותה חברת מעטים קיבלה משותפות, עוד מעט אנחנו נראה איך מטפלים בזה, וצמצמנו את היכולות לצאת מהתחולה של אותו סעיף. אז זה הסעיף של הרישה עם התיקונים של אותה רישה. במקביל ל-62א התווסף סעיף 62א(א1), שבגדול הוא לאו דווקא מתייחס להכנסות ממשלח יד. הוא מתייחס להכנסות מפעילות עתירה יגיעה אישית, שהרווחיות בה היא מעל 25%. כלומר, בא המחוקק ובגדול אומר, מבחינתו, כלל הציבור שמחזיק בחברות שהן חברות מעטים, והרווחיות של אותה חברת מעטים עולה על 25% מהמחזור, הרווחיות עולה על יותר מ-25% מהמחזור, מבחינת המחוקק, רווחיות עודפת של מעל 25% צריכה להיות מיוחסת לבעל המניות ולא לחברה. כלומר, הוא אומר, אני נותן את ההטבה של מיסוי דו-שלבי ומס בשיעור של 23% רק על אותו חלק מהרווחיות שמגיע עד 25%. כל מה שמעבר ל-25%, במידה ואתם חברת מעטים, ובמידה והפעילות של אותה חברה נובעת מפעילות עתירה יגיעה אישית, שעוד מעט נראה מה זה, מבחינתי זה מס שצריך למסות במס שולי ולא במס חברות, וכל זה על חברות שהמחזור שלהם מגיע עד 30 מיליון שקלים. כלומר, חברות שיש להן הכנסה עתירה, מפעילות עתירה יגיעה אישית, שהמחזור שלהם הוא עד 30 מיליון, הרווחיות שלהם היא מעל 25%, יבוצע להם מיסוי חלקי במס חברות ומעבר במס של שולי. מה זה הכנסה מפעילות עתירה יגיעה אישית? לכאורה היינו צריכים להגיד שזה הכנסות ממשלח יד, אבל לא. המחוקק סיווג הכנסה עתירת פעילות יגיעה אישית ככלל ההכנסות, למעט הכנסות שהן מהמקורות הבאים, שזה הכנסה ריבית, הכנסה מריבית, מדיבידנד, מדמי שכירות,
ממכירת נכסים, ממכירת ניירות ערך. כלומר, מה שלא נופל להגדרה הזאת, לכאורה, בהתאם למחוקק, הוא נופל להגדרה של הכנסה מפעילות עתירת יגיעה אישית, גם אם ההכנסה הזאת לכאורה מגיעה לכדי הכנסה מעסק. כלומר, אם יש לכם בהתאם להגדרות האלה סופרמרקט, ואתם עושים טוב בסופרמרקט, הסופרמרקט הזה במידה והמחזור שלו הוא עד 30 מיליון, עדיין יכולים לראות בהכנסה הזאת כהכנסה עתירת יגיעה אישית, במידה והאחוז הרווחיות עולה על 25%. ואז מפצלים לנו את הרווחיות. לא עושים, זה לא סכום ההכנסה, אלא זה אותו סכום של הרווחיות שעולה על 25%. כלומר, אם יש לנו אחוז רווחיות של 40, אחוז הרווחיות של 25, מס חברות, 15% ומס ברמה האישית. על מי יחול אותו סעיף? הסעיף הזה חל על בעל מניות פעיל. מה זה בעל מניות פעיל? זה יחיד תושב ישראל שמחזיק 30% מסוג כלשהו באמצעי השליטה, אוקיי? ושימו לב שאתה לא צריך לעבוד. כלומר, אתה בחלופה הזאת של בעל מניות פעיל, אתה צריך להחזיק 30% ומעלה, גם אם אתה לא פעיל באותה חברה, עדיין הסעיף הזה יכול לחול עליך. או כאלה שהם בעלי מניות שאפילו מחזירים פחות מ-30%, אבל הם פועלים באמצעות יגיעתם האישית באותה חברה. כלומר, זה סעיף לכאורה שיכול לתפוס פה הרבה מאוד מבעלי מניות שהם לאו דווקא פועלים באופן ישיר בחברה. מי לא יחול עליו הסעיף? הסעיף הזה לא יחול עליו במצבים שבהם הרווחים הנצברים של חברת המעטים הם 750 אלפי ש"ח או פחות, וזו החברה היחידה של אותו בעל שליטה. כדי לצאת מתחולת הסעיף במסגרת נקודת היציאה, אתה צריך שתהיה לך חברה אחת ופחות מ-750 אלפי ש"ח עודפים. שימו לב שכנראה שאותם 750 זה אותם 750 של מגן העודפים. אבל הסעיף הזה הוא סעיף שירחיב עכשיו כמובן את התחולה של החברות שיהיו כפופות לאותו סעיף 62, לא סעיף 62א' שמתייחס לנושא משרה ויחסי עובד מעביד, סעיף חדש, תת סעיף של הסעיף הקיים שמדבר על הכנסות של חברה שיש לה מחזור של פחות מ-30 מיליון, רווחיות של מעל 25%, וההכנסה שלה היא הכנסה מפעילות עתירה יגיעה אישית, שזה בעצם כל העולם פחות ההכנסות שמיעטנו, והיא תחול על בעל מניות פעיל, שזה יכול להיות אחד שמחזיק 30% ומעלה, אבל לא עובד בחברה, או שאחד שמחזיק פחות, אבל כן עובד בחברה. מיסוי חלק במס חברות, עד רווחיות של 25%, מעל רווחיות של 25%, אנחנו מדברים על מס שהוא מס שולי. הסעיף הנוסף שהתווסף, אתם זוכרים, אמרנו בהתחלה שחברות מעטים שההכנסה שלהם, שיוחסה אליהם זה ההכנסה משותפות, מועטה מסעיף 62א' רבתי, ונחקק סעיף ספציפי שמתייחס אליהם. בגדול הסעיף בא ואומר במידה ויש חברת מעטים שנכנסת לתחולת הסעיף, חברת מעטים שקיבלה הכנסה שיוחסה לה משותפות, יחולו שתי אופציות. אופציה ראשונה באה ואומרת, במידה וההכנסה שיוחסה לחברת המעטים
היא הכנסה שיוחסה לה משותפות. החלק של חברת המעטים בשותפות הוא 10% או יותר, יחול אותו כלל של עד רווחיות של 25% מס חברות, מעבר לזה מס שהוא מס שולי. שימו לב שפה לצורך הבחינה של הרווחיות, אנחנו הולכים לרווחיות של השותפות ולא לרווחיות של חברת המעטים שלכאורה היא רווחיות של 100%. אנחנו הולכים לדוח המס של השותפות, בודקים מה הרווחיות של השותפות, מקישים את אחוז הרווחיות של השותפות על ההכנסה שיוחסה לחברה, ואותו כלל 25% רווחיות מס חברות, מעבר מס שולי. אם החברה מחזיקה בשותפות או שותפה בה פחות מ10%, אני לוקח את סכום ההכנסה שיוחסה לחברה, מכפיל אותה, לא קשור לאחוז הרווחיות, מכפיל אותה ב45% מההכנסה החייבת מס חברות, 55% מההכנסה החייבת מס שולי. אז זה ראינו שסעיף 62 למעשה לאחר התיקון התחלק לשלושה רכיבים עיקריים. סעיף 62א רבתי, שמתייחס למצבים שבהם מתקיימים או יחסים של נושא משרה בעבר והיום, או ליחסי עובד מעביד, סעיף 62א רבתי. הסעיף השני 62א(א)(1) שמתייחס לחברות עתירות יגיעה אישית ורווחיות מעל 25%, וחברות שההכנסה שיוחסה להם זה הכנסה שהגיעה מתוך שותפות. ניסינו לעשות פה איזושהי מטריצה, ותודה רבה לסמי שעזר לי בהכנת המצגת. אז אמרנו, השקפה מלאה תבוצע למי שיחול עליו 62א(א), חברת ארנק, נושא משרה או יחסי עובד מעביד, מס שולי לאורך כל הדרך. מי שהוא חברה עתירת יגיעה אישית, פלוס רווחיות של 25%, אנחנו מפצלים את ההכנסה, חלק מס חברות וחלק מס אישי. מי שההכנסה מיוחסת לו משותפות, אם אני מחזיק בשותפות או החברה מחזיקה בשותפות יותר מ10%, חלק 25% מהרווחיות של השותפות, מעבר לזה מס שולי. אם אני מחזיק פחות מ10%, אני לוקח פשוט את ההכנסה, מכפיל אותה 45% מס חברות, 55% מס שולי. אוקיי, אז ראינו בהתחלה את מס היסף, ראינו את סעיף 77, סעיף 81, את התיקונים שעשו במסגרת סעיף 62, כל התיקונים האלה, למעט מס היסף, מתייחס לחברות שהן חברות מעטים, ולכן באו ואמרו, מאחר ואנחנו עוברים ממיסוי, שהוא מיסוי דו-שלבי במקרים כאלה ואחרים למיסוי חד-שלבי, אנחנו נאפשר הוראת שעה לפירוק של אותן חברות שהן חברות מעטים, שלכאורה יתחילו להתחייב במס שהוא מס שולי, נאפשר לפרק את אותן חברות בפטור ממס חלקי כזה או אחר. אני הבנתי שיכול להיות שבסעיף הזה של הפירוק עדיין ישנם מחלוקות ושינויים, אבל לפחות נעבור על מה שהיה נכון לאתמול. אז סעיף בא ואומר שבמידה ואנחנו נרצה לפרק במהלך 2025 את אותם חברות מעטים, יחולו עלינו שני מסלולים, מסלול של פירוק מלא שבו אני לוקח את החברה, מפרק, מעביר את הנכסים לבעל השליטה, או מסלול שבו אני יכול לקחת נכסי נדל"ן מתוך חברה ולהעביר אותם לבעל המניות. המסלול הראשון של הפירוק המלא בא ואומר, תפרק את החברה, תשלם מס על הדיבידנד בגין הרווחים הצבורים של החברה, שלכאורה מימנו או את המזומנים או את הנכסים שנמצאים בתוך החברה. אני אמסה אותך על דיבידנד בגובה
העלות של אותם נכסים שנמצאים בחברה, אם זה מזומן אז זה מזומן כמובן, ואם זה נכסים שנמצאים במאזן החברה בהתאם לעלות שלהם. אני אמסה אותך בדיבידנד רעיוני, 33% או 35% ב-2025. אם אתה תעביר נכסי נדל"ן, אני אתן לך הטבה שמס הרכישה יהיה 0.5%, אני הבנתי מהיום בבוקר שכנראה שאולי יחול פטור מלא, ואני אזכור לך בעתיד שבמידה ואתה תמכור את אותם הנכסים, על אותו חלק שהחזקת במסגרת החברה, אני אמסה אותך במס שולי, ואת אותו חלק שהחזקת מ-2025 וצפונה, יחול עליך מס רווחי הון. אם העברת דירת מגורים, אני כמובן לא אתן לך פטור במידה ואתה תמכור את הדירה הזאת בעתיד. המסלול הנוסף שהתייחס לרק העברה של מקרקעין ללא פירוק מלא, בא ואומר את אותם מקרקעין שהעברת אליך לאישי, אני אמסה אותך במס דיבידנד על אותו חלק של העלות, וגם אני אזכור שבעתיד במידה ותמכור את אותו מקרקעין, חלק ימוסה במס שולי עד 2024, כולל מ-2024 צפונה, אני אמסה אותך במס שבח בשיעורים הרגילים. אני חייב לומר הסעיף הזה דווקא יכול להיות שיעשה בו שימוש, מי שיעשה בו שימוש מושכל יכול דווקא ליהנות מאותם יתרונות שיש בסעיף. יש זמן, כלומר זה סעיף שיחול במהלך 2025, אז יש זמן לחשוב ולהיערך לקראת השימוש של אותו סעיף. בלי קשר לסעיפים של מסלול הפירוק והמסלול מקרקעין ללא פירוק, במידה והוא יחול, כי הבנתי שיכול להיות הם לא ייתנו לנו לעשות העברה של מקרקעין ללא פירוק, תמיד אפשר לזכור שעדיין אפשר להשתמש בסעיף 71 לחוק מיסוי מקרקעין, ולפרק חברות שהן חברות שעומדות בהגדרה של סעיף 71. רק כדי, אלה אני חושב היו הנקודות העיקריות במסגרת החקיקה הצפויה, וננסה אולי רק כדי לסכם. אז נכון שמצד אחד, החל מ-2025, אנחנו הולכים לשלם מס יסף נוסף על דיבידנדים ורווחי הון שבח מעבר לתקרות, והרבה מאוד שאלות עלו האם לחלק דיבידנד ב-2024 כדי לחסוך את המס יסף של 2%, או דווקא לחכות עם הדיבידנד, להתמסות במס יסף של 2% כדי לצאת מהתחולה של סעיף 81, אז נראה לי שבהחלטה הזאת היא החלטה אינדיבידואלית, אבל נראה לי שיותר סביר שעדיף להשתמש בדיבידנדים האלה ב-2025 כדי לצאת מהתחולה של סעיף 81. חשוב לזכור שכל הממשקים שבין 77, 62 ו-81 עדיין לא תפורים בצורה סופית. חלק מהרווחים הרי התמסנו כבר במס שולי, אז לא צריך לחול עליהם סעיף 77 ולא סעיף 81, עוד אני מניח שיהיו תיקונים על גבי תיקונים לשלושת הסעיפים האלה, אבל לפחות הבנו את הכיוון הכללי. שנת 2025 תהיה שנה מעניינת מאוד עם היישום של הסעיפים האלה, בעיקר ביחס להגדרות של סעיף 81, מה זה נכסים טובים, מה זה לא נכסים טובים, רווחים נצברים, רווחים שהם רווחים עודפים. מצד שני, יכול להיות שדווקא התוספת של הסעיפים תביא לאיזושהי ודאות בנוגע לתחולה או לאי תחולה של הסעיפים האלה. אז אני מקווה שעזרנו לכם קצת להבין את המבוך הזה של מכלול הסעיפים. אנחנו כמובן פה לרשותכם, אתם יכולים לשלוח לנו מיילים ואנחנו ננסה לחזור אליכם
ולטפל באותם מקרים פרטניים שלכם. אז תודה רבה גם לסמי ולצוות שעזר לי להכין את המצגת בתקופה הזאת שהדברים השתנו באופן דינמי. מחלקת המיסים וכמובן המשרד פה לרשותכם, ונשמח לעזור לכם בכל דבר ועניין. המצגת הזאת כמובן תשותף איתכם וגם תהיה אצלנו באתר. אז המשך יום טוב וסוף שבוע נעים לכולם. תודה רבה.